הימים היפים נשארו מאחור, עם תקוות חלומות ושברי אכזבות, בריחות מוכרים של חצר ופרחים, ושגרה נעימה של ימים שעוברים. חיכיתי לרגע הזה שיגיע, ורק לי עכשיו משום מה בנשמה, צפוי כמו שמש ובכל זאת מפתיע, העולם מאיים לי אבל גם מבטיח. זה היה, זה נגמר, אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה. זה היה, זה נגמר, אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה. עידן היקר, אנחנו מכירים עידן ועידנים עוד מימי טירה העליזים, ואפילו יש לנו איזה ניסיון משותף לצאת מהמערכת, לחוות חופשת פרישה, ובום, לחזור לפעילות אינטנסיבית, מה שנקרא. אז קודם כל באמת להודות לך. עשית את הבלתי יאומן, גם בסוויץ' שעשית מחופשה למלחמה, וגם במה שהבאת, עם הכל מסודר, מתוקתק, עם סגירת מעגלים, עם ראייה רחבה, ולאחל לך, מה? תעשה חיים, תחכה לנו שמה. באמת באמת תעשה חיים. גם עם האישה היפה שלך, וגם עם המשפחה הגרעינית והמורחבת, שהלוואי ועוד תתרחב. וזהו, עם הכוס של האננס בתאילנד וזה, אל תשכח שיש לך פה חברים. אז מברוק, נהיה בקשר, לא נפרדים. ביי ביי. עידן היקר, שיהיה לך המון המון בהצלחה באזרחות. אתה תותח, אני מכיר אותך לפחות 3 שנים, נהניתי מאוד לעבוד איתך. מאחל לך המון כיף עם המשפחה, שאתה כל כך אוהב, שתמצא את הדרך החדשה בספורט, ויאללה, נתראה. עידן היקר, הלוואי שתמצא משהו לעשות שירגש אותך כמו אישורי תוכניות. מאחלת לך הצלחה גדולה בהמשך הדרך, תהיה מאושר, בריא, תעשה טוב, ותודה רבה על השנים המשותפות ביחד. עידן היקר, לרגל השחרור מאחל לך המון המון הצלחה בפרק החדש, שיהיה משמעותי, מוצלח ומספק, לפחות כמו הפרק הקודם שאתה סוגר. המון המון הצלחה. עידן היקר, בהצלחה בדרך חדשה, אחלה מורה היית לי, קצין ברמה גבוהה, יאללה מכבי, ירוק עולה. אהלן עידן, איזה כיף, נתנו לי גם את הזכות לברך אותך ביום השחרור שלך. לפני שאני אברך, רציתי להגיד באמת תודה על כל מה שאתה בשבילנו בבאס 6023, במלחמה הזאת, מלחמת חרבות ברזל, ובעיקר התרומה שלך בהכנה שלנו למלחמה הזאת. וזה באמת בזכות השירות הארוך שלך בתפקיד הזה של רע"ן אופרטיבי. זה משהו שאני חושב שהוא באמת לזכותך. כל ההתנהלות שלנו בבאס ובמרס, זה באמת משהו שאתה יכול לקחת אותו ולטפוח לעצמך לכתף כל בוקר. לגבי השחרור, אני לא מוטרד ממך בתחום המקצועי, אתה תצליח בכל מקום שתלך וכל מקום שיקבל אותך, גם הוא יזכה באותה מידה. אני מאחל לך המשך זוגיות טובה, ענה מהמשפחה, מהילדים, תעשה בפרישה כל מה שטוב לך, ואם טיפה ישעמם לך, אני אקח אותך גם מתנדב במשטרת התנועה. עידן היקר, מי האמין שהיום הזה הגיע, שאתה משתחרר מהצבא, אתה קולט? התקופה הזאת עוד רגע ואתה אחרי. הייתי תחת פיקודך 3 שנים. 3 שנים שהכרתי מעל הכל בן אדם של אין ספור שעות של שיחות נפש. היית חבר אמיתי. תודה על העצות, ההבנה, ההקשבה. אני באמת שזכיתי. אני מאחלת לך
המון בהצלחה. לך תגשים את עצמך מחדש, ביחד עם ספירה מהממת, מאחלת לכם אין ספור חוויות משותפות. אני אוהבת מלא. עידן היקר, הגיע הזמן גם שלך בסוף להשתחרר, למרות שזה נסחב ונסחב. מאחל לך המון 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 בהצלחה בכל מה שתעשה, בכל מה שתפנה, בכל מה שתיגע. אתה איש מיוחד, באמת איש מיוחד, עם נחת רוח וסבלנות וסובלנות אינסופית. תמכת בנו, עזרת לנו, הכוונת אותנו, לימדת אותנו. אתה איש יקר ומיוחד, ומאחל לך בהזדמנות הזאת את כל הטוב שבעולם, ואולי עוד נתראה בעתיד באיזה מילואים כאלו או אחרים. שיהיה המון המון בהצלחה. עידן היקר, היה לי הכבוד והעונג להכיר אותך ולעבוד איתך ב8 חודשים האחרונים. אני מאחל לך המון בהצלחה באזרחות. תרווה נחת מהאישה ומהילדים, תצברו הרבה חוויות יחד, תהנו אחד מהשנייה. אוהב אותך, המון בהצלחה שיהיה לך. עידן האלוף, מברוק, תהנה באזרחות. אל תגזים, כי עוד שנייה אנחנו כולנו חוזרים לשם. ביי. עידן בני היקר, היום כשאנחנו עומדים בפתחו של פרק חדש בחייך, ליבי מתמלא בגאווה עצומה. השנים בצבא היו מסע מרתק, מסע שבו ראיתי איך נער צעיר וסקרן הופך למנהיג אחראי ומסור. ראיתי את התהליך המופלא שעברת, כיצד למדת להתמודד עם אתגרים, לחגוג הצלחות, קטנות כגדולות, להציב יעדים ולכבוש אותם. בכל שלב היית שם נחוש, איתן, ערכי ומלא במוטיבציה. המסירות שלך והאהבה שלך למדינה, ההקרבה והנתינה האינסופית שלך, מעוררת בי השראה עמוקה. אתה דוגמה ומופת עבורי ועבור כל מי שזכה להכיר אותך. אני אימא הכי גאה בעולם והכי אוהבת בעולם. מאחלת לך ברכה והצלחה לעוד שנים רבות, לך ולכל המשפחה האהובה. זה נגמר, אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה. זה היה, זה נגמר, אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה.